שלום לכולכם. אנחנו עומדים בעיצומו של חודש אלול, כשפנינו אל עבר הימים הנוראים הנפלאים. כן? הימים הנוראים הנפלאים. מצד אחד הם ימים נוראים, מצד שני הם ימים נפלאים. ואנחנו יודעים שיש את השילוב הבלתי מובן, מה שנאמר בחז"ל על ראש השנה ויום הכיפורים, גילו ברעדה. שוב אני חוזר על הפסוק, גילו ברעדה. מה פירוש גילו ברעדה? גילו זה לשיר, רעדה זה לרעוד מפחד. אבל ביהדות יש את השילוב של גילו ברעדה. מצד אחד אתה שמח ומצד שני אני גם רועד. איך זה יכול להיות? התשובה היא כזאת. הרי על פי תפיסת היהדות, ראש השנה יש בו כמה מאפיינים. מצד אחד זה יום משמח. ראש השנה, אנחנו זוכים ברוך השם לעוד שנות חיים. עוד שנת חיים, יום משמח. מברכים ברכת שהחיינו, אנחנו זוכים ברוך השם להגיע. להגיע ליום המיוחד הזה שעברנו את השנה האחרונה ומגיעים אל השנה הבאה. לא כולם זכו. לצערנו כל כך הרבה אנשים לא זכו להגיע. גם לצערנו אנשים צעירים לא זכו להגיע לשנה הקרובה, לשנה הבאה עלינו לטובה. והנה, ברוך השם, אנחנו עומדים, שהחיינו וקיימנו והגיענו. להגיע זה לא דבר פשוט. זוכים להגיע. ראש השנה זה יום משמח מצד אחד. מצד שני, זה יום קבלת עול מלכותו של אלוקים. זה גם עניין של שמחה, שאנחנו מקבלים את מלכותו של אלוקים. אבל מהצד השלישי, יום ראש השנה זה יום הדין. כל בני האדם יעברו לפני בורא עולם כבני מרון. ממש כמו רואה שסופר כל כבשה וכבשה, כך להבדיל בורא עולם, דן כל יהודי ויהודי, כל אדם ואדם ואת כל העולם כולו. כולם עומדים בסקירה אחת לפני בורא עולם, לבד מול בורא עולם, לבד. בראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתימון. נכתבים ביום ראש השנה, נחתמים ביום הכיפורים. בראש השנה וביום הכיפורים, ראש השנה זה יום של שמחה מצד אחד, כמו שאמרנו, ומצד שני יום הדין. יום הכיפורים כולו טהרה, כולו הזדקחות, יום הכיפורים. אני רוצה היום בעזרת השם, השיעור, לשוחח על הנושא של יום הכיפורים. מה הרעיון של יום הכיפורים? מה הרעיון בזה? מה הפירוש הזה שזה פטנט? 24 שעות, אני צם, אני נהיה צדיק, מקבל את חמשת העינויים עליי, ואז גמרנו, הכל מתחפר פתאום. זה לא עובד כך. מה זה המושג שנקרא סליחה, כפרה? איך זה בדיוק עובד? העניין הוא כזה. בורא עולם שלח אותנו כאן לעולם הזה עם תפקיד מיוחד. יש לנו תפקיד כאן בעולם הזה. לכל יהודי יש תפקיד. הוא לא הגיע סתם. הוא קיבל נשמה מיוחדת, נשמה קדושה. והתפקיד שלו להשתמש בכוחות שהנשמה נוסכת בתוכו ולקיים את מצוות הבורא. אבל לצערנו, אנו מתפתים לכוחות היצריים שנמצאים בתוכנו ומתעלמים מנשמתנו. ואז בן אדם חוטא, החטאים נראים לפני בורא עולם. וכשבן אדם עושה חטא ועוד חטא ועוד חטא ועוד חטא, זה מצטבר. וספרי חיים וספרי מתים, כתוב, נפתחים לפני בורא עולם ביום ראש השנה, והאדם צריך לתקן את עצמו, האדם צריך להתאר את עצמו. אומר בורא עולם, דע לך דבר אחד. אני אפשרתי לך לעשות חטאים. בורא עולם לא מתערב בבחירה שלנו. אני מאפשר לך לעשות חטאים, אני לא רוצה שתעשה חטאים, אבל אני מאפשר לך לעשות חטאים. כי אני רוצה שאתה תבנה את עצמך. איך אדם בונה את עצמו? מכך שיש לו אפשרות לבחור בין לעשות טוב לבין לעשות רע. ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, אני ממליץ לך, ובחרת בחיים. הקדוש ברוך הוא מאפשר לך לבחור. כשבן אדם בוחר ברע, בורא עולם לא יתערב בבחירה, אבל הוא יצטער על הבחירה שלך. למה בחרת בחטא? האדם חטא. מטבע הדברים, כשאדם חוטא, הוא צריך לשלם את המחיר. אומר בורא עולם, תדע לך דבר אחד. אני מוכן לפתוח לך דף חדש. זה בתנאי אחד. זה בתנאי שאתה רוצה לשנות את עצמך. חז"ל מלמדים אותנו, הנכווה ברותחים נזהר בפושרים ונזהר אפילו בצוננים. כשבן אדם נכווה ברותחים,
הקביעה שלו ברותחים יכולה לעורר אותו, וכתוצאה מכך להיות רגיש יותר. אני תמיד רגיל לומר את זה, כשאני נוצק בהרצאות בזוגיות, שאין זוג שתמיד הם מסתדרים. אין זוג שלא קרה אצלהם איזושהי מריבה אחת לפחות פעם בחודש. אין כמעט זוג. אצל כל בני זוג הטובים והמנומסים ביותר שיש, כבני אדם אנחנו יצורים דינמיים, ואין מה לעשות. לעתים אנחנו קורא לנו כל מיני גורמים חיצוניים, אנחנו מדברים לא יפה אחד לשני, לעתים פוגעים אחד בשני, מרוע לב או מחוסר שימת לב, אינני יודע, אבל זה קורה לכולם. הנפגע עכשיו מצפה מהפוגע שיבקש סליחה. כך הוא מצפה. ואם הוא לא יבקש ממנו סליחה, זה יכאב לו עוד הרבה יותר מהפגיעה עצמה. שוב, אי בקשת הסליחה חמורה יותר מהפגיעה עצמה. מדוע? כי יכולה לומר אישה, יכול לומר איש. אומרת האישה, בעלי חזר עצבני, היה לו יום קשה, הוא אמר מה שאמר, דיבר לא יפה. אבל אחרי שנרגעתי, אני אומרת לעצמי, טוב, צריכים לדון אותו לכף זכות. עבר עליו יום קשה. אבל הוא ראה שאני פגועה, הוא ראה שאני כאובה. הוא עבר לידי והוא ראה שאני כאובה והוא לא אמר כלום. זה מכעיס אותי, וזה פוגע בי הרבה יותר מהפגיעה עצמה. כי זה מעיד שהוא מזלזל ברגשותיי. אי בקשת הסליחה חמורה יותר מהפגיעה עצמה. כך באותה מידה היחסים בינינו לבין בורא עולם. אומר בורא עולם, האדם עשה חטא, עבר על איסור מהתורה. אולי הוא לא ידע, אולי הוא רוגל כבר מבית הוריו, אולי הפיתוי היה כל כך גדול, כל כך מוחשי. אבל עשית את החטא. למה אתה לא מצטער על זה? למה אתה לא מתחרט על זה? זה מעיד שאתה מזלזל בעבירה שלא אכפת לך. זה חמור הרבה יותר. בורא עולם אומר, אני רוצה שתשנה. אני רוצה שתשתנה. אני מוכן לקבל את זה. שאתה עשית חטא, אבל עכשיו תתקן את זה. חז"ל אומרים לנו כך, האומר אחטא ויום הכיפורים יכפר, אין יום הכיפורים יכפר. יום הכיפורים לא נועד כמו נפה שמנפים קמח, אז נשארו שם כמה קליפות, אז דופקים על הנפה, ואז הקליפות האלה נופלות למטה. אז כך יום הכיפורים אנחנו נדפוק על חטא, על חטא, על חטא, כמו איזה שניצל שאני דופק עליו כל הזמן, ואז החטאים נופלים למטה כדי לאפשר לעבירות של השנה הבאה. לא, זה לא עובד ככה. האומר אחטא ויום הכיפורים יכפר, אין יום הכיפורים יכפר. יום הכיפורים יכפר לאחד כזה שחטא בגלל שהוא היה שקוע בחטא, ואחר כך הוא יתעורר ויתחרט. יום הכיפורים נועד לפתוח דף חדש כדי שלא תעשה את זה שוב, כדי שתתחרט, שתוכל לשנות את זה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, יום הכיפורים זה יום שכולו חסד. כתוב, רחץ השם צועת בנות ציון. הקדוש ברוך הוא רוחץ, מנקה ומחבס את אבונותינו. בתנאי אחד, שתתחרט, תקבל על עצמך לא לעשות את זה שוב. ביום הכיפורים זה יום מיוחד. שבורא עולם עושה לנו חסד שהוא מאפשר לנו לפתוח דף חדש. מה זה המושג של דף חדש? כולנו יודעים. כחברים, הרבה פעמים יש מצב של סכסוכים. אבל אם אנחנו חברים בוגרים, אנחנו משתדלים לפייס אחד את השני ולפתוח דף חדש. אבל יש סכסוכים מסוימים שאחרי הסכסוך הזה כבר קשה מאוד לבנות חברות חדשה. וודאי לא להחזיר אותה למצב הקודם. למשל, חברות טובות שחברה אחת גילתה לחברתה סוד כמוס ביותר ומזהירה אותה, אל תספרי את זה לאף אחד. והחברה הזאת היא בגדה באימון וסיפרה. שם הפגיעה תהיה פגיעה אנושה. גם אם בסוף המגלה זאת שגילתה את הסיפור תפייס את חברתה, אבל דבר אחד בדרך כלל יקרה. סודות יותר היא לא תספר לה. איזשהו שלב מסוים בחברות, דרגה מסוימת שלשם כבר אי אפשר להגיע. זה אל חזור. היה פגיעה באמון, גמרנו. זה כבר לא זה. זה יכול להיות בין חברים, אבל לא בינינו לבין בורא עולם. בורא עולם אומר לנו דבר אחד, דע לך. במהותך, במהות של האדם, יש איזה מקום מסוים שלשם החטאים לא מגיעים. יש מקום פנימי שהוא טהור וזוך בכל יהודי ויהודי. טהור וזך. כשאדם עושה חטא, הוא פוגם במערכת החיצונית, אבל לא בנשמה. הנשמה תמיד תישאר טהורה. אומר בורא עולם, כי אני יודע
שגם כשעשית את החטא, בתוך תוכחה פנימה, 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 אתה מצטער על כך. אתה לא היית רוצה לעשות את זה. אלא מה, לעתים אתה מתעלם מהכוח הזה. אתה מתעלם מהמקום הזה, אבל דע לך, בתוך תוכחה אתה טעור, אתה טוב. ולכן כשבן אדם עושה תשובה, אומר ברור עולם, אני מוכן לפתוח איתך דף חדש. דף חדש לגמרי. כתוב שאדם עושה תשובה. לא סתם תשובה, אלא אדם עושה תשובה מאהבה. אפילו לא מפחד מהעונש. אלא אומר, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך על כל השפע של החסדים שנתת לי עד היום. ואני עכשיו לא רוצה לעשות דברים שיצערו אותך ברור עולם. אני לא רוצה לחטוא יותר. מגלל שאני אוהב אותך. אתם יודעים מה שקורה? כתוב, גדולה תשובה מאהבה שהזדונות נהפכים לזכויות. זדון. זדון זה אדם שעושה עבירה שהוא יודע שאסור לעשות את זה. ולמרות הכל הוא עושה את זה. לא בשגגה. פתאום הזדון נהפך להיות זכויות? איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שכמה שניתן מימד לתשובה מאהבה, אבל שהזדון יהפך לזכות, זאת אומרת, לא רק שלוקים מחבס ומתאר את החטש, אלא גם העבירות רטרואקטיבית יהפכו פתאום למצוות, לזכויות. ממשילים חז"ל משל, למלך שהיו לו שלושה שרים, שר אוצר, שר ביטחון ושר החוץ. אין כל קשר למצב שלנו בממשלה שלנו היום, שתהיה בריאה. אלא מדברים על פעם. המלך הזה רצה לבדוק את האמון, עד כמה אמון, עד כמה הם נאמנים לו, השרים האלה. הוא נתן לכל שר ושר קופסה, כספת קטנה, עם מנעול ומפתח. והוא אמר להם, תקשיבו טוב, אני משאיר את שלושת הקופסאות האלה בידיים של כל אחד ואחד. כל אחד מקבל קופסה. ואני מזהיר אתכם. אני אוסר עליכם לפתוח את הקופסה הזאת, ודעו לכם, מי שיפתח את הקופסה, אני תולה אותו בכיכר העיר. עוד חודש אני רוצה שתחזירו לי את הכל. שלושת השרים קיבלו את הקופסאות. כל אחד היה לו קשה להירדם בלילה. מה יש בקופסה הזאת? מה יכול להיות שם? הראשון לא היה מסוגל, היה לו קשה עם הסקרנות הזאת. פתח את המנעול, פתח את הקופסה, ואז כשהוא פתח את הקופסה, החדר כולו התמלא בריח משקר של ריבה מיוחדת. הוא אמר, וואו, מה זה הדבר הזה? הוא לוקח כפית, טועה מהריבה, ומתברר שהטעם של הריבה עוד יותר גדול מהריח. ואז הוא אוכל עוד כפית ועוד כפית ועוד כפית, עד שהוא חיסל את כל הצנצנת של הריבה. טוב, זה היה הראשון. השני גם הסתקרה נורא בלילה, אבל לא רצה ליפול. פתח את החלון, תפס את המפתח, זרק מהחלון. אומר, זהו, עכשיו גם אם תרצה לא תוכל לפתוח. השלישי, גם מאוד הסתקרן. אבל היה לו קשה מאוד. הוא פתח את המלון. החדר כולו התמלא בריח. הוא טעם כפית אחת מהריבה, היה לו טעים מאוד. אבל אז הוא אומר, אוי ואבוי, המלך יעניש אותי. הוא סוגר מיד את המנעול ומתפלל לישועה. לאחר חודש המלך קורא לכולם. זה שאכל את הריבה, המלך עשה כמו שהוא אמר, תלה אותו בכיכר העיר. זה שזרק את המפתח מהחלון, קיבל פרס נחמד מאוד על האמון. זה שפתח את הכספת, אכל מהריבה, קיבל את הפרס הגדול. עמדו השרים והשתוממו, איפה ההיגיון? זה פתח, טעם ומקבל פרס גדול יותר מזה שלא טעם? אומר להם המלך, תראו, זה שזרק את המפתח, זה גם לא בסדר שהוא זרק את המפתח. אינני יודע אם היה פותח את הקופסה והחדר היה מתמלא בריח, האם הוא היה עומד בניסיון. אבל בכל אופן הוא לא פתח, מגיע לו משהו. זה שפתח ואכל מהריבה, הוא טעם מזה. ולמרות הכל, מהאימה שלו, מהפחד שלו, או מהאהבה שלו, אני לא יודע למה, אבל הוא סגר בחזרה את הכספת ולא אכל, הוא טעם, סגר והפסיק, זה דרגה יותר גבוהה. הוא היה שם והוא עזב את זה. כך אומר בורא העולם. אתה הגעת למצב כזה של זדון, שאתה עושה עבירות בזדון, למרות שאתה יודע שאסור לעשות את זה. והנה אתה עוזב את הכל, אתה מתחרט, אתה פותח דף חדש, אתה יודע מי יבוא להעיד עליך זכות? הזדונות שלך. הם יספרו מאיפה אתה הגעת. בורא העולם אומר, אתה הגעת מזדונות, ולמרות הכל עזבת את הכל, כל הכבוד לך. אתה גדול מהחיים.
אני אומר לכם את זה. אני גדלתי בבית של יהודים שומרי תורה ומצוות. גדלתי בבני ברק, בתוך בית של יהודים שכל החלום שלהם וכל הרצון שלהם זה שנחיה חיי קדושה, חיי טהרה, חיי יהדות. אמא שלי שניהנה את העגלה שלי, שהייתי תינוק, היא ניהנה אותם עם פסוקים, עם שירי קדושה. גדלתי בסביבה שמגיל אפס כבר ידעתי את כל התפילות בעל פה. ידעתי את הכל. אני מסתכל היום ורואה את הקהל הענק הזה של האנשים שחוזרים בתשובה, וכל אחד בדרגתו. אני יודע על הרבה אנשים שמבחוץ נראים חילונים, אבל בתוך תוכם הם יהודים צדיקים שומרי מצוות. רק הם מסתירים את זה מכל מיני סיבות. או שאלה שבאמת עושים גם את השינוי החיצוני. אני אומר לכם, אני מסיר את הכובע בפניכם. כל הכבוד לכם. אתם גדולים מהחיים! איך עשיתם את זה? אני מנסה לעשות שינוי הכי קטן, כמה זה קשה לי. ואתם משנים כל כך הרבה דברים. איזה כוח יש לכם? דעו לכם, כל הזדונות רטורקטיבית יבואו להעיד עליכם. עדות חיובית. מאיפה יצאתם? וכל אחד ואחד יכול לעשות את זה. דעו לכם, לעולם, מעולם, בורא עולם לא מתייאש מאף יהודי. וגם אם הוא עשה הרבה מאוד חטאים, ואם הוא עשה הרבה מאוד פשעים, בורא עולם מאמין בנו. וזה אומרים כל בוקר יהודי שקם בבוקר עוד לפני שהוא נוטל ידיים, הוא אומר, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? רבה אמונתך, הכוונה היא, הרי היה צריך לכתוב רבה אמונתי בך. ופה כתוב רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? התשובה היא, כן, כן, רבה אמונתך. תשמע טוב, אתה שם בספה, בוא רגע. תשמע טוב מה שאני אומר לך. רבה אמונתך, אמונה של אלוקים בך. אלוקים נתן לך עוד יום סימן שיש לו אמון בך. הוא מאמין בך. והוא מאפשר, הוא מאמין שאולי היום תתעורר, אולי מחר תתעורר. הוא רוצה שתעשה את זה כמה שיותר מהר. יום הכיפורים זה יום שפותחים דף חדש. לא שחוזרים על זה שוב, אלא פותחים דף חדש. בורא עולם אומר, אני אסייע בידך. אם אתה רוצה לפתוח דף חדש, כתוב, הבא להיטהר, מסייעים בידו. פיתחו לי פתח, אומר אלוקים כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של אולם. אלוקים מאפשר לנו לרחוץ אותנו, לנקות אותנו, לתאר אותנו מכל החטאים של העבר, כדי שנפתח דף חדש. ובורא עולם נותן לנו פעם בשנה, יום אחד, היום הקדוש הזה, היום המרומם הזה, ואנחנו רואים כל כך הרבה יהודים שרחוקים כל השנה מתורה ומצוות. ביום הכיפורים נהיים אנשים אחרים. בתי כנסיות מלאים ביהודים שלצערנו כל השנה הם עושים המון המון עבירות. אבל הנה מגיע היום שהם מתעוררים. איזה דבר נפלא זה. איזה יופי זה. אבל אחי ורעי, אתם מגיעים לבית הכנסת ביום הכיפורים. היום שהנשמה מעוררת אותנו, זה זמן קצת להתעורר. קבלו על עצמכם מקבלה אחת. קשה לגמרי לחזור בתשובה, קשה לשנות את הכל. אבל כשאתה נמצא בתפילת הנעילה, רגע לפני שהשערים נסגרים, רגע לפני שגזר הדין נחתם, רגע לפני שכל המאורעות של השנה, שאנחנו מצפים שיהיה לנו שנה טובה, רגע אחד לפני זה, פתח לנו שער בעת נעילת שער. ברגע הזה, יהודי יקר, קבל על עצמך קבלה אחת. טהרת המשפחה, שבת, כשרות, יושר, אמת, משהו אחד, מצווה אחת, קבל על עצמך. מצווה אחת, כל אחד מאיתנו יכול לעשות את זה אחד. תפסת מרובה, לא תפסת. תפסת מועד, תפסת. יום הכיפורים זה יש לך הזדמנות, רגע אחד תקבל על עצמך. קשה לך הכל, שעה אחת ביום. שעה אחת ביום. קשה לך לשמור שבת שלמה, תשמור כמה שעות בשבת. אבל תשמור משהו, משהו. תתפס בזה משהו. יהיה לך איזה קבל אחד שאתה יכול להתחבר עם בורא עולם. שלא תגיע בעוד שנה ליום הכיפורים, ותבכה שוב. ותגיד לעצמך, אני מקבל על עצמי שוב, אבל אז יבוא השטן ויגיד, גם את זה גם הבטחת השנה שעברה, שמשהו אחד יגיד, כן, נכון, קיבלתי הרבה דברים, אבל שמתי לפחות דבר אחד. דבר אחד. כל אחד מאיתנו יכול לעשות את זה. אז כשאנחנו נמצאים בבית הכנסת, ביום הכיפורים, בתפילת הנעילה, תעצור שנייה רגע, תהיה בתוך עצמך, מול נשמתך, רגע האמת, תגיד לעצמך דבר אחד, אני הולך להשתנות בנקודה אחת. אם כל יהודי היה עושה את זה, היה מקבל קבלה אחת. אין לי ספק שהכל היה משתנה. הרי אנחנו רואים את זה כל הזמן. כמה אנחנו מבקשים שיהיה שלום בארץ. ואין שלום בארץ. ממשלת ימין לא מצליחה, וממשלת שמאל לא מצליחה, וממשלת אחדות לא מצליחה, ואין שקט בארץ. ואומר בורא עולם, יש אלטרנטיבה אחרת. אם בחוקותיי תלכו, ונתתי שלום בארץ. תבדוק טוב, במה אתה יהודי?
ביום הכיפורים כל יהודי מגלה במה הוא יהודי. ביום הכיפורים הנקודה היהודית מתעוררת. הבעיה שהיא נכבט איך שתפילת הלילה מסתיימת במרוץ לקראת האוכל, אנחנו שוכחים את כל היהדות שלנו אז בזמן הזה. חבל, חבל. אחיי ורעיי, ביום הכיפורים נוכל לבוא לפני בורא עולם עם נקודה אחת. עם איזו נקודה נוכל להגיע? בואו נקשיב טוב. חז"ל מלמדים אותנו משל נפלא. היה איזה מלך שלרגל עלותו לכס מלכותו, לאחר 30 שנות מלכות, הוא ביקש שכל הצורפים בעיר יגישו תוכנית לתסריט של כתר, התרשים של כתר היפה ביותר שיש בעולם. כל צורף בנה את התוכנית שלו. ואז תוכנית אחת מצא חן מאוד בעיני המלך. קורא למלך לצורף, הוא אומר, אני רוצה שתוך שנה תכין לי כזה כתר, אני אתן לך פרס גדול. שואל אותו המלך, כמה אני צריך לשלם לך בשביל חומרי הגלם? אומר לו, תראה, לפי מה שאתה רוצה מלך, אני צריך לפחות 50,000 דולר. לזהב, לנחושת, לכסף, ליהלומים, לפנינים, לאבנים טובות. בסדר, אומר לו המלך, אין בעיה, תקבל. ואז הוא אומר לו כך, תקשיב טוב. אומר לו המלך, אני רוצה תוך שנה שתכין לי את הכתר הזה. כמה זמן ייקח לך להכין את הכתר? אומר לו, הצורף, בעיקרון ייקח לי חצי שנה. אומר לו המלך, אני נותן לך צ'אנס שנה שלמה. אבל עוד שנה הכתר מוכן ואז תקבל את הצ'ק השמן. אותו בן אדם יוצא החוצה עם צ'ק של 50,000 דולר. פוגש אותו חבר, אומר לו, תגיד לי, מה אתה הולך לעשות עם הצ'ק הזה? אומר לו, מה פורש מה אני הולך לעשות? הולך לקנות את חומרי הגלם, ליצור למלך את הכתר. אומר לו, אבל כמה זמן ייקח לך ליצור את הכתר? אומר לו, חצי שנה. אומר לו, אבל המלך צריך את זה בעוד שנה. לא חבל? קודם כל קח את הכסף הזה. תשקיע את זה בבורסה, תשקיע את זה במניות. תרוויח על זה כסף. אחר כך תוציא את הקרן, הרווחים ייכנסו לכיס שלך, ומהקרן תקנה מזה את חומרי הגלם. אומר לו, וואלה, טוב שפגשתי אותך. אבל אותו יועץ אחיתופל שכח לומר לו שבבורסה אפשר גם להפסיד. בבורסה אפשר גם להפסיד. זה הוא שכח להגיד לו. והשוטה הצורף הזה הגיע לבורסה, ושואלי קרבות מכירים את הטיפוסים האלה שמגיעים מסכום מסוים להשקעה, ואז נתנו לו עצות אחיתופל באילו מעניות להשקיע, ובסופו של דבר, כמובן, הוא הפסיד את כל כספו. הוא הפסיד את כל כספו, ואז הוא לא יודע מה לעשות. הוא צריך, יש לו 3 חודשים, כבר עברה כמעט שנה. הוא צריך להגיש למלך את הכתר, אין לו חומרי גלם, אין כתר, מה המלך יעשה לו? עלה לו רעיון נפלא. יש לו בבית כספת. הוא פתח את הכספת, ספר שמה כמה יש לו, הוא הגיע ל-10,000 דולר. 10,000 דולר זה לא מספיק בשביל לקנות את חומרי הגלם שהמלך רוצה. מה הוא עשה? הוא קנה ב-10,000 דולר קצת זהב, קצת יהלומים, קצת פנינים, קצת כסף, עוד כמה חומרים, הכל קצת. ולקח את התרשים ויצר לא כתר, אלא קיטרון קטן, אבל זהה לחלוטין לתרשים. ובעבודת אומנות מדהימה, ושם את זה בתוך בית מזכוכית. בתוך בית מזכוכית. וזה שם בקופסה אחת, בתוך עוד קופסה, בתוך עוד קופסה, עוד קופסה, עוד קופסה, ועטף את זה, ואז מגיע שבוע לפני המאורה, ומגיש למלך את הקופסה. המלך פותח את הקופסה, מגלה בפנים עוד קופסה, פותח את הקופסה, מגלה עוד קופסה, עד שהוא מגיע לקופסה הקטנה. והוא לא מבין מה יכול להיות הקופסה הקטנה, מה זה כתר מתקפל? המלך פותח את הקופסה ומוציא, והוא רואה מין בית מזכוכית יפה יפה, שבתוכו יש כיתרון קטן, מניאטורי, אבל מדהים. המלך מסתכל, הוא אומר, וואו, איזה יופי. אומר לצורף, תשמע, כל הכבוד, זה המדגם, איפה הכתר האמיתי? ואז הצורף פורץ בבכי ואומר, מלך יקר, חטאתי, פשעתי, אני לא בסדר. השקעתי את הכסף במניות, מגיע לי שתיתן לי את העונש הכי חמור. מגיע לי עונש. אבל מלך יקר, תראה, הצטערתי על זה. הוצאתי מכספי ויצרתי לך כתר קטן. אני מבקש ממך, מלך, תן לי עוד צ'אנס. למדתי, הפקתי לקחים, ואני אתן לך כתר גדול, בדיוק כמו זה. אומר לו המלך, בך אני נותן אמון. זהו המושג שאומרים בראש השנה, ויתנו לך כתר מלוכה. כל אחד והכתר שלו, כל אחד בראש השנה ויום הכיפורים שלו. אומר בורא עולם, תכין לפחות כתרון קטן, משהו שאתה משתנה, משהו זז, שלא נגיד סתם על חטא, חטאנו, אבינו, פשענו, אבל לא נשנה את זה. ולכן, כל אחד שיקבל קבלה אחת, אבל הערה אחרונה, דעו לכם,
יום הכיפורים מכפר רק על עוונות של בן אדם למקום, בינו לבין ברו. יום הכיפורים לא מכפר על עבירות של בן אדם לחברו. אם פגעת באשתך, בבעלך, בילדים, בחברים, בגיסים, בכל אדם ובכל יהודי, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. לא יעזור לך כמה שתצום ולא יעזור לך כמה שתקבל על עצמך. בואו נפייס האחד את השני. בואו נתפייס, בואו נושיט יד. ואם אני סולח לחבר שלי, גם בורא עולם יסלח לי. לכן צריכים לפני יום הכיפורים לבקש סליחה אחד מהשני. ואם לא נצליח להשיג אותו, אז נבקש מבורא עולם שיעזור, שיעורר רחמים אצל הנפגע שיסלח לנו. אבל קודם כל מוטל עלינו לבקש ולפייס, וקודם כל את הקרובים אלינו, את אשתך, את בעלך, את ההורים שלנו, את הילדים שלנו, את המעביד שלנו, העובדים שלנו, לבקש סליחה מכולם, לפתוח דף חדש, ואז נזכה בעזרת השם לדף חדש ונקי, לכתיבה וחתימה טובה בספרם של צדיקים גמורים, שלכולנו שנה טובה, פוריה ומעולה, שנת גאולה וישועה, תשס"ח תהא שנת סימן טוב. תודה רבה לכם, שנה טובה.